תת מודע. תת מודע, מילה עוצמתית, הרבה שיעורים, הרבה תכנים, הרבה דברים טובים לתת מודע, וכולם נפלאים וטובים ונכונים. אבל יש דבר חשוב מאוד לזכור על התת מודע. תת מודע זה כל מה שראיתי, כל מה ששמעתי, כל מה שנתעסק בו, כל מה שנכנס לתוך התודעה שלי. זאת אומרת, אנחנו, בואו נקרא לזה סוג של תוכנת מחשב. מה שאני מכניס לתוך התוכנה הזאת, זה בעצם מה שיש. בן אדם שעכשיו שומע כל פעם על דברים שמלחיצים, או דברים שהם לא טובים, הוא גורם משהו לתוך הנפש שלו, וזה יושב בתוך התת מודע כי הוא ראה את זה, הוא שמע את זה, הוא חווה את זה. עכשיו שיש לו איזה אירוע בחיים, אם נגיד סתם לצורך העניין, אנשים שרואים הרבה על בגידות, לצורך העניין. ברגע שהם שומעים על זה יותר מדי ומתעניינים בדבר הזה, שיהיה איזה דפוס של איזה משהו בבית, משהו לא נראה להם, הראש שלהם לוקח אותם כאילו, זה כאילו זה משהו שהוא זהה, ויכול לנתב אותו לשם, להכניס אותו למקום של לחץ וחרדה וכל מיני דברים כאילו כאלה. זה על כל דבר ודבר. ומצד השני, אם אנחנו ניקח עכשיו שיעורי תורה, זה לא רק שזה טוב ולעולם הבא, כי באנו לפה לעולם שאנחנו צריכים לעשות תיקונים, והרוחניות שלנו משפיעה גם על הגשמיות ותיתן לנו טוב בחיים. יש בזה תמיד, יש בזה נופח נוסף מאוד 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 חשוב. אם אני מכניס אמונה וביטחון לחיים שלי, שאני אתקל במצב מסוים שצריך שם אמונה וביטחון להיות רגוע, אז יש לי על מה להישען. למה? על אבינו שבשמיים, כי כשאתה שומע תכנים, יודע, הכל בהשגחה, הכל מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את הכל, ולתת לך כל דבר שאתה צריך, ואין דבר שעוצר אותו. יש לבעיה סוג של יותר רגיעה. הדבר החכם לעשות, אם אנחנו רוצים לעבוד עם תת מודע, לפני תרגלים הכל, קודם כל לנסות כל יום, נכניס לנו כמה דקות של תוכן אמוני, תוכן של רוגע, של שלווה, של קיבועים נכונים שאנחנו מוצאים אותנו בחיים. בנוסף, גם לשמוע דברים שיעשו לנו טוב, שישרתו אותנו בצורה טובה, כמו שירים טובים על הבוקר, כי זה מאוד חשוב. ולהכניס את החיים שלנו למצב שאנחנו שולטים בהם. אנחנו נדע איך לנתב אותם ולקחת אותם למקום שאנחנו רוצים. ברגע שאתה לוקח את השליטה ואתה מתחיל להכניס את התכנים ואת האמונות ומה שאתה רוצה. וחשוב עוד פעם לזכור שהכל זה מה אני מכניס לראש. אז אני מכניס לי לראש דברים כאלה. אני יודע שהכל יהיה טוב, יהיה בסדר אז, אין לי ממה לדאוג, כי יש לי אבא מלך. תקחו את החיים שם בשמחה, באמונה, תנסו אמונות חזקות לתוך התת מודע, זה העניין, עקביות ועבודה.